אז מה קורה חברים? כאן אני בעוד סרטון וקרה לי את אחד הדברים המטורפים שהיו לי. אני שיחקתי טיפה בטל אב עם אח שלי, אוקיי? והשגתי את הדג הזה, פשוט עצמתי עיניים והשגתי אותו. זה אחד הדברים המטורפים שהיו לי. אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון מה הוא עושה, בואו נגיע ל7 לייקים. אני מצטער שאני מעלה כל כך הרבה סרטונים, אבל זה פשוט מטורף.